אוקיי, אז בוא נראה שאתם שומעים אותי בסדר. אוקיי, יופי. טוב, אז ברוכות הבאות וברוכים הבאים. שמי נאוה לויט בן נון, אני פרופסור לחקר המוח באוניברסיטת רייכמן, אני מנהלת את מרכז סגול למוח ותודעה, שזה מרכז לחקר מוח. היום בשנים האחרונות ככה מתעסק בעיקר בלהבין איך אנחנו יכולים לטפח בריאות נפשית, בכלל בריאות של גם של הפרט וגם של החברה, גם שלנו כחברה, דרך תרגולים מוחיים כמו מיינדפולנס. ואני גם מנהלת, מייסדת יחד עם עוד אנשים טובים את מכון מודע למיינדפולנס מדע וחברה. בעצם הקמנו ב-2009 את מכון מודע, כי הבנו שבאמת הידע בחקר המוח הוא מתפתח בצורה מהירה, ושבאמת אנחנו מבינים היום שאנחנו יכולים לפתח איכויות מנטליות חשובות, שהן כל כך חשובות גם לבריאות הנפשית, לחוסן הנפשי, אבל גם כן ככה ליכולת שלנו לרפא את עצמנו ואת החברה, איכויות מיטיבות מאוד, והבנו שאנחנו היינו רוצים להביא אותם לחברה הישראלית, בתור, מתוך הדאגה קצת לכל מה שקורה כאן. ובעצם מאז 2009, אני זוכרת את הכנס הראשון שעשינו, כשמיינדפולנס עוד ככה היה, לא הייתה מילה במיינסטרים, היא הייתה, אולי שכירו, הגיעו מהבודהיזם או משהו כזה, ככה הכירו אותה קצת, אבל בעצם אנחנו ככה, רגע, אני רק אגיד משהו, מיכל, יש אנשים שיכול להיות שיש מגבלה של 100 אנשים לזום הזה, כי אנשים כותבים לי שלא מצליחים להיכנס. אני רק אומרת לך, תסתכלי, אולי זאת הסיבה שיש רק 100 אנשים. בכל מקרה אני אמשיך, ובעצם באמת ככה, כשהתחלנו אז מיינדפולנס, כמו שאמרתי, היה, לא הייתה מילה מוכרת, לא הייתה מילה בתוך המיינסטרים, ובעצם אני חושבת שמאז עברו 13 שנה, והיום מיינדפולנס זאת מילה שככה מוצאים אותה בכל מקום. ובאמת האחריות שלנו כמכון מודע, כמכון אקדמי, שבתוך האקדמיה, זה באמת לשאול את עצמנו איך אנחנו יכולים לתמוך בתנועת המיינדפולנס הנהדרת הזאת, שאני בטוחה שהרבה מהאנשים ונשים פה נמצאים היום בהרצאה הזאת, כי אתם מתעניינים או שייכים לתנועה הזאת, ואנחנו ככה גם מרגישים אחריות לתנועה הזאת, אנחנו מכשירים הרבה מאוד מנחים לפרוטוקולים, המערביים של ה-MBSR ו-MBCT, ומרגישים גם אחריות על מה שקורה. והיום בעצם ההרצאה של היום היא בעצם סוג של ככה לקיחת אחריות על מה שקורה, ובאמת לראות איך אפשר לשדרג ולהיטיב עוד עם תנועת המיינדפולנס הזאת, ולהעמיק את מה שאנחנו עושים, ולהבין בצורה יותר עמוקה מה זה התרגול מיינדפולנס הזה. ואני חושבת שהייתי ככה רוצה יחד איתכם לשאול מחדש, מה המטרות של התרגול הזה, ואם אנחנו באמת מבינים את הפוטנציאל שלו, ואני ככה כבר אגיד, אני כבר אגיד את השורה התחתונה של ההמצאה הזאת, כן? וזה שבעצם אני חושבת שהגיע הזמן, ואנחנו גם רואים את זה במחקר, בהתפתחות של המחקר של עולם המיינדפולנס, אנחנו מתחילים להתפתח למקום של להתחיל לראות את מיינדפולנס לא רק להקלה, אלא באמת להגיד שהתרגול הזה, הפוטנציאל שלו יכול לקחת לנו הרבה מעבר להקלה, למקום של מפגש מרגע לרגע, מיטיב עם החיים, אפשר לקרוא לזה מפגש מיטיב עם החיים, או מעורבות מיטיבה עם החיים, ואני אנסה להסביר למה אני מתכוון. וככה,
אפשר להגיד ש, שגם גם הדברים האלה הם באמת באים גם בתוך העולם האקדמי כסוג של תשובה אולי ומפגש עם הביקורת שעולה אל מול תנועת המיינדפולנס המערבית, שאולי חלקכם מכירים אותה תחת הכותרת מק מיינדפולנס, כמו שיש מקדונלד, כאילו כזה אינסטנט, כן, אוכל מהיר, אז המקום הזה של, יאללה, במהירות ככה, קצת, נביא קצת מיינדפולנס, נתרגל ככה כמה דקות, ואופ, הנה, אנחנו פותרים את כל בעיות העולם. ככה, המק מיינדפולנס הזה, הוא באמת ביקורת לגיטימית, ואנחנו רוצים אולי בהרצאה הזאת להבין מה, מה אפשר לעשות. אז אנחנו תכף נמשיך, אני רק רגע לוקחת פאוזה אחת קטנה, כי אני מבינה שיש לנו איזושהי בעיה טכנית, אז אני רק דקה בודקת שנייה עם מופעל, אני שנייה שמה במיוחד. אוקיי, אז אנחנו נמשיך. כבר אמרתי את הדברים האלה בכל רם, אז אני קפצת את זה. אוקיי? באמת ככה, השורה התחתונה שלנו זה שאנחנו רוצים לנסות לעבור מהפרדיגמה של מיינדפולנס כהקלה למיינדפולנס כמפגש, כמעורבות משמעותית בחיים. אז בואו רגע נתחיל מההתחלה, בסדר? ככה מתוך הנחה שגם יש פה אנשים שאולי הם יחסית חדשים לתרגול, ויש אנשים שהם אולי פחות, אז בואו ככה נאפשר לכולם להיות בעניינים. בואו נזכר רגע מה זה מיינדפולנס, ונתחבר להגדרה של ג'ון קבט-זין, אבי המיינדפולנס המערבי, זה שפיתח את הפרוטוקול של ה-MBSR, הפרוטוקול שאנחנו בעצם עובדים איתו. רגע, אני בכלל אם אפשר רגע לעזור לי, יש מישהו עם מיקרופון פתוח, אז אם אפשר לעזור לי לנהל את זה. אז בעצם מיינדפולנס זה המודעות שעולה כאשר אנחנו מביאים תשומת לב לתחושות, רגשות ומחשבות באופן מכוון ובלתי שיפוטי. ובואו ניקח לנו באמת כמה דקות איזשהו תרגול בסיסי, שבאמת מזכיר לנו מה זה, מה זה מיינדפולנס. אוקיי? שאנחנו נעשה תרגול ממש ממש בסיסי בעולם. מיינדפולנס זה שם גג להרבה מאוד תרגולים, לקבוצה מאוד גדולה של תרגולים, אבל אנחנו יכולים להתחיל מההתחלה מהבסיס, ובבסיס אנחנו ננסה עכשיו, אני אנחה אתכם, אנחנו ננסה לעקוב אחרי הנשימה, להביא תשומת לב מכוונת לנשימה שלנו, ומה שיקרה באופן די מהיר, די מהר לכולם, זה מאוד נורמלי, הנה תשומת הלב שלנו, ותשומת הלב שלנו פשוט תברח, ובאיזשהו רגע אנחנו נשים לב לזה, והבקשה תהיה להביא את תשומת הלב בחזרה לנשימה, בצורה מקבלת ולא שיפוטית, ואנחנו נשאר עוד רגע עם הנשימה, ועוד פעם תברח לנו תשומת הלב, וכן הלאה, ממש כמו ככה, כמו שאנחנו מזיזים משקולת, כן, זאת אומרת, בעצם אנחנו כל פעם, תשומת הלב בורחת, ואנחנו מחזירים אותה, והיא בורחת, ומחזירים אותה, אז יש פה משהו מאוד מכוון, תשומת לב מאוד מכוונת שאנחנו עובדים איתה, וגם אנחנו עושים את זה בגישה מסוימת, בגישה הזאת היא גישה לא שיפוטית ומקבלת. אוקיי, אז זה מה שאנחנו נעשה רגע, ואני
כמובן שאני חושבת שמיכל כרגע עסוקה בדברים אחרים, אז אני באמת גם אנהל פה את ה... אוקיי, יופי. אז אני רוצה להזמין אתכם ואתכם לבקשה לשבת בצורה נוחה על כיסא, או איפה שאתם יושבים, ככה באופן שבו הגב יכול להיות זקוף, אבל לא מתוח מדי, שכפות הרגליים שתיהם נמצאות בקרקע, או שתי הרגליים נמצאות בקרקע אם אתם יושבים בישיבה מזרחית, ובעצם הגב כמה שככה יותר מעל האגן, ואם אתם מוכנים לעצום את העיניים, ובואו נתחיל מלהביא תשומת לב מכוונת לגוף שלנו. נתחיל מכפות הרגליים, נשים לב לתחושה בכפות הרגליים, נשים לב לתחושה של האגן, בכיסא, או למושב. אפשר להביא תשומת לב לככה מה מצב המתח שאנחנו אולי מרגישים סביב הכתפיים, סביב הפנים, ואם אפשר אולי להרפות קצת. כן, סוף יום, מאוחר, כבר ערב. אפשר להרגיש את ה, אולי את, ה, את היום הארוך. ולהרפות טיפה. בואו ניקח כמה נשימות עמוקות, בשביל להזכיר לעצמנו את תחושת הנשימה. אחרי שניקח איזה 2-3 נשימות עמוקות, נרפה בחזרה לנשימה רגילה. והזמנה היא להביא תשומת לב מכוונת לתהליך הנשימה. ותמצאו מה נוח לכם, אם אתם מתאים לכם להיות במקום מאוד ממוקד, כמו... קצות קצה האף בנחיריים, להרגיש את האוויר נכנס ויוצא, אולי בית החזה שעולה ויורד, אולי הבטן שעולה ויורדת, אולי ממש ככה כל החווה של כל הגוף יושב, נושם, ומה עובד לכם. וכמו שראינו בתמונה, אנחנו רוצים להתחיל ככה ללוות תשומת לב מכוונת את תהליך הנשימה, להביא לשם הרבה מאוד סקרנות, ותשומת לב וקשב, כן, תשומת לב, זה מילה מקסימה בעברית, המילה ככה, לשים את הלב שלנו, לשים את הלב שלנו במשימה הזאת, שאני כרגע מציעה של לשים לב לנשימה, לעקוב אחריה, אוויר נכנס, אוויר יוצא. התהליך המופלא הזה, שבעצם הבסיס של החיים שלנו, אנחנו רוצים להתקרב עוד יותר עם תשומת הלב לתהליך הזה, לשים לב עוד יותר ככה לנואנסים הקטנים, של איך זה מרגיש שהאוויר נכנס, איך זה מרגיש שהאוויר יוצא, מה קורה במעברים, בין כניסה והוצאה של אוויר. וכמו שהזהרתי, סביר להניח שתשומת הלב, המודעות, נדדה לה, אולי למחשבות, אולי לתוכניות, אולי לצלילים, דברים שקורים מסביב, בבית, ברחוב, איזושהי הזכרות. לתרגול של היום אנחנו שמים לב לאן תשומת הלב נדדה, אבל אנחנו חוזרים חזרה אל הנשימה, שזה היה ככה הכוונה הראשונה שלנו, אם אפשר. ואנחנו ננסה לעשות את זה בצורה שהיא לא שיפוטית, אנחנו לא תופסים את המודעות, את התודעה שלנו, שהיא נודדת כי זה הטבע שלה. אני כחוקרת מוח, אני יכולה להבטיח לכם שזה הפעילות הנורמלית של המוח, לנדוד לעתיד ולעבר, אנחנו נדבר על זה עוד כמה דקות. אז אין לנו מה לשפוט את הפעילות הזאת, את התנועה הזאת.
בצורה מקבלת ורקה, כמו שהיינו מתייחסים לאיזה גור שובב שהיה ככה בורח מהחיק שלנו. נחזיר את תשומת הלב חזרה אל חיקנו, או יותר נכון אל המעקב אחרי תהליך הנשימה. הדבר הזה יקרה שוב ושוב, שוב ושוב, בהרבה מאוד סבלנות, ללא שיפוט, בקבלה, הרבה קבלה. כל פעם מחדש נחזיר את תשומת הלב, מהמקום שהיא נדדה אליו, חזרה אל העוגן שלנו שהוא הנשימה. אם הנשימה פחות מתאימה לכם, אפשר ללכת לעוגן אחר, כמו כפות ידיים או רגליים. אבל לרובנו הנשימה היא עוגן שאפשר לעבוד איתו. אם אנחנו מרגישים אולי עייפות או אתגר, אולי אפשר ככה להגביר את הסקרנות. או אפילו תכרת התודה לעצם העובדה שיש בגוף הזה עכשיו נשימה, לפעמים זה עוזר. עוזר להזכיר לנו שזה לא מובן מאליו, שלהתפעל מהנשימה ולעקוב אחריה זה ככה לא מעשה מיותר. אני רוצה ככה גם להגיד שאם יש משהו אחר שמאוד מאוד מאוד מושך את תשומת הלב, כמו אולי איזשהו לחץ או תחושה חזקה בגוף, אז אם רואים שהיא ממש דומיננטית, אפשר גם להפוך אותה למוקד של תשומת הלב ולהביא לשם תשומת לב לא שיפוטית, פשוט מתבוננת בסקרנות. מה זה הדבר הזה עכשיו? מה יש כאן עכשיו? בסקרנות. קבלה של זה כרגע מה שיש. אם שוב שמתם לב שאתם נדדתם עם תשומת הלב, בעדינות אפשר להחזיר אותה חזרה אל העוגן, מודע הנשימה או העוגן אחר שאתם עובדים איתו. תמשיך לעקוב בתשומת לב אחרי מה שקורה. וההזמנה עכשיו היא ככה אולי קצת להרחיב בתשומת הלב, לשים לב לכל מה שקורה כרגע בחוויה שלנו, לתחושה של כל הגוף שיושב, ההתרחבות של הגוף עם תהליך הנשימה, התחושות השונות, אנחנו נוגעים בקרקע, במושב, בכיסא, בשפה, יש אוויר שנוגע לנו באור, יש רגשות, תחושות, מחשבות. נראה אפשר ככה להיפתח לרגע, ולהיות מוכנים לשים לב לכל מה שנוכח כרגע בחוויה שלנו. לרגעים, תשומת הלב ככה תתכווץ או תיעלם, כל פעם נרחיב אותה מחדש, כמו מבועת תשומת לב כזאת ש... מקיפה אותנו, ואנחנו יושבים בתוכה,
זה לפעמים מתכווצת, אנחנו יכולים להרחיב אותה. רגע להיות מחוברים לחוויה שלנו כפי שהיא כרגע. אוקיי, ואנחנו ככה נתחיל לסיים. אני מזמינה לקחת כמה נשימות עמוקות. וכשאתם מוכנים, אז לפקוח עיניים ולחזור אלינו פה למליאה. אז ככה, אם אתם פעם ראשונה פוגשים את תרגול מיינדפולנס, אז הרבה פעמים אנחנו מתחילים עם התרגול המאוד מאוד בסיסי הזה, והולכים ומרחיבים את היכולת להביא תשומת לב מכוונת ולא שיפוטית. אז בהתחלה זה לנשימה, וזה לתחושות גוף, ואחר כך זה יכול להיות גם לרגשות, ולמחשבות, ולאמונות, והטיות, והשקפות, וככה לאט לאט מרחיבים את הרזולוציה של יכול שלנו לשים לב לכל מרכיבי החוויה שלנו, על כל רבדי השונים. אז, ובאמת, אם אנחנו ככה הולכים בחזרה לעולם המדע, אז בואו רגע נחזור חזרה למצגת. אנחנו יודעים שבאמת את הסוג הזה של התרגול חקרו לא מעט, כמו שאתם יכולים לראות, הנה ככה שקף חזית מעודכן, כמות המחקרים שנעשו, שקפורים למיינדפולנס, אם זה בפסיכולוגיה, חקר המוח, חינוך, רפואה, פסיכיאטריה וכולי, היא באמת עצומה, הולכת ורק נפתיתה יותר גדולה. ויש, אני חושבת, הסכמה די גדולה שמיינדפולנס באמת יכול להביא להקלה, להקלה מסטרס, להקלה מחרדה, להקלה מדיכאון, ככה, לפרוטוקולים מסוימים, לריכוז יותר גדול ולתפקוד ככה יותר, יותר טוב בכל מיני מצבים. ואם אנחנו רגע מתחברים באמת לנסות להבין למה זה, אז אני גם אזכיר את זה ואני אחבר את זה, אני רוצה לחבר את זה אחר כך להמשך. באמת ככה אנחנו יודעים למשל, הנה איזשהו שקף כזה שמראה לנו באמת מה קורה במוח כשאנחנו עושים את התהליך הזה שכרגע תיארתי, שלנסות להיות מרוכזים באיזשהו עוגן, כמו למשל הנשימה, ואז תשומת הלב שלנו נודדת, כמו שאמרתי לכם, זה תהליך מוחי מאוד מאוד נורמלי וידוע, בעצם המוח שלנו כל הזמן ככה נמצא בעבר ובעתיד, תכף אני גם אסביר למה, אז יש לנו אפילו אזורים במוח שאחראים להזיז אותנו לעבר ולעתיד, אז ממש בסדר שאנחנו נודדים ככה, אבל אז היכולת שלנו להחזיר אותה, זה בעצם סוג של שריר, כן? זאת אומרת, אנחנו ככה מחזירים, נודדת, אנחנו מחזירים, היא נודדת, אנחנו מחזירים, נודדת, ומי שבאמת מתפתח כתוצאה מהתהליך הזה מאוד מאוד, זה למשל אזורים במוח שאנחנו קוראים להם אזורים הקדמיים, הפריפרונטליים, שהם בעצם אחראים על שליטה ובקרה, על ניהול, כן, על ניהול התהליכים המוחיים, כולל התהליכים הרגשיים. ולכן זה לא מאוד מפתיע אותנו, שבאמת תרגול כזה, שהוא יחסית פשוט, אפילו דבר פשוט שעשינו עכשיו כמה דקות, יכול באמת לעזור לי לנהל את עצמי יותר טוב, ולכן להביא את עצמי להקלה יותר גדולה. עוד חלקים של המוח מעורבים שגם הם, אנחנו יודעים, צורים לכל מיני תהליכים של ויסות וניהול עצמי, ויסות קשב, ויסות רגשות, ויסות עצמי, והדברים האלה באמת כשהם פועלים, וכשהם חזקים, השרים האלה חזקים, אז הם יכולים להביא להרבה מאוד הקלה. אנחנו גם יודעים, לא רע היום, שבאמת יש לנו מערכות מאוד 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 חזקות במוח, שהתפקיד שלהם זה לעזור לנו להתמודד עם סכנה. עם סכנת חיים, עם סכנה שבאמת משהו בא לחסל אותנו. והמערכות האלה הן מאוד מאוד עוצמתיות, והן נכנסות לפעולה וברגעים משנות את כל התפקוד הפיזיולוגי שלנו, כדי שנוכל להתמודד הכי טוב עם סכנת חיים. הבעיה היא שהמוח האנושי
התפתח בצורה כל כך או כך מתוחכמת, שגם כאשר בעצם אנחנו מדמיינים סכנה, או חושבים שיש סכנה, גם כשהיא לא באמת קיימת, אנחנו יכולים להפעיל את המערכות האלה. ולכן היום בעולם המודרני, שברוב המקרים, ברוב המקומות, בעולם המערבי לפחות, מה שנקרא החברות המערביות, המתקדמות, בסך הכל רוב הזמן אנחנו די בטוחים ולא בסכנה, אבל דברים שאנחנו תופסים מבחינה חברתית, ככאלה שיכולים לאיים על הסטטוס שלנו, אם זה סטטוס כלכלי או סטטוס חברתי, יכולים להרגיש מבחינת המערכת ממש כמו עריות וירטואליים שיכולים להפעיל את המערכת שלנו ולתת לנו חוויה של סכנה, ואז המערכות הסטרס האלה נכנסות לתמונה ובעצם מנהלות את העניינים. תכף נתחבר למערכות הסטרס האלה, ואני רוצה להכניס פה עוד נתון שאנחנו יודעים, וזה שבאמת אנחנו יודעים שהמוח שלנו זה בעצם רשת קשרים מאוד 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 מורכבת, מחוברת לתפקודים של הגוף בצורה מאוד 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 מורכבת, ובעצם ברשת הזאת נמצאים, כן, ככה, כל מי שאנחנו, האמונות שלנו, ההשקפות שלנו, הדעות שלנו, הטעמים שלנו, האהבות שלנו, הדברים שאנחנו, לא, שאנחנו שונאים, שאנחנו נמנעים מהם, הדברים שאנחנו רוצים מאוד, הם נמצאים פה, זאת אומרת, כשאנחנו נולדים, אז הרשת הזאת היא לא כל כך מסועפת והיא לא כל כך מתוחכמת, אבל כל החוויות שיש לנו בחיים, כל הדברים שלמדנו מהסביבה שלנו, מהתרבות שבה גדלנו, מהקהילה שבה גדלנו, כן, האמונות והשקפות שלקחנו, אם זה קיבלנו אותם מהדורות, מהדורות שסובבים אותנו, מהמשפחה, מהקבוצה שאנחנו שייכים אליה, ואם זה החוויות שחווינו, ההתנסויות שיש לנו, שבעצם גרמו לנו לבנות כל מיני הבנות של מה זה העולם הזה, ואיך הוא עובד, ומה מסוכן, ומה לא מסוכן. ובאמת היום אנחנו מבינים יותר ויותר שהמוח שלנו הוא בעצם לא מחשב, אלא איבר שמייצר ניגועים, הוא בעצם מכונת ניגועים מאוד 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 מתוחכמת, שבעצם כל רגע ורגע המוח שלנו מנסה לנבא על סמך כל מה שכל הידע שנצבר עד הרגע הזה, מה יקרה ברגע הבא, מה יקרה בעוד שנייה, בעוד דקה, בעוד שעה, ובכלל מה אנחנו, מה נמצא לפנינו, כן? אנחנו ככה מנסים, הוא מנסה כל פעם לנחש ולנבא מה קורה מסביב. אתן לכם דוגמה. סליחה. למשל, תסתכלו רגע על מה שקורה כאן, זאת אשליית ראייה מאוד מאוד מפורסמת, שבה אנחנו רואים שיש כאן סמלה צהובה, וסמלה עם פסים צהוב צהוב לבן, וסמלה עם פסים כחול שחור, והחתיכה הזאת היא עוברת ביניהם, וזה נראה שהיא מחליפה צבע, אבל אם תשחקו קצת ככה, עם האצבעות של, תעשו מין חורים קטנים כזה, שהיד שלכם יכולה להסתיר את כל הסביבה, חוץ מהחתיכה שזזה, תראו ששום דבר לא משתנה בחתיכה הזאת. זו אותה חתיכה כל הזמן, אבל הסביבה, כן, המשחקים של האור והצל, גורמים למוח שלנו, כן, לנחש כל מיני חושים לגבי הצבע ולגבי הצבע והתאורה, שגורמים לנו ממש לראות צבע אחר לגמרי. אתם תצטרכו להאמין לי אם אתם לא, ואני משאירה את זה מספיק זמן פה מולכם בשביל שתוכלו באמת, לא יודע, תיקחו איזה חתיכת נייר, תעשו בחור, תעשו מין חור קטן עם היד, ותראו, תראו שהחתיכה הזאת, שום דבר לא משתנה בה, כל מה שמשתנה זה הסביבה, ואיך שהמוח שלנו מפרש. דוגמה מאוד טובה לאיך המוח שלנו בעצם עושה דיבורים, שהם לפעמים לא כל כך תואמים את המציאות, אוקיי? בואו ניקח עוד דוגמה נחמדה לאיך המוח שלנו מייצר ניבויים, שהרבה פעמים בונים את האמונות שלנו על עצמנו,
כן, ככה, אמונות שנמצאות, שממש נמצאות בתוך הקשרים המוחיים שלנו, זה אמונות שמשפיעות על איך אנחנו נתפקד בעולם. אז פה אתם לא תראו אנשים, אתם תראו כאן כרגע עכברים, כי זה יותר פשוט, ואתם רואים פה עכבר, העכבר השמאלי זה עכבר שהוא העכבר דומיננטי, אוקיי? והעכבר הימני הוא עכבר שנחשב פחות דומיננטי, ואתם רואים שכמו שאנחנו מצפים, העכבר הראשון, רגע אני אעצור דקה, העכבר הראשון זה שפה משמאל, מה שכתוב רנק 1, מנצח את הרנק 3, כן? כמו שאנחנו מצפה, הוא הדומיננטי. עכשיו, אם תסתכלו טוב, אתם תראו שיש צינורית שמחוברת למוח שלהם, ולעכבר הימני, העכבר החלש יותר, אנחנו עכשיו מפעילים קשרים מסוימים במוח שלו, מחזקים קשרים מסוימים במוח שלו. הופ, מה קרה כאן? למרות ששום דבר לא השתנה במבנה גוף שלו, בשרירים שלו, בכוח שלו, הפעלנו כמה קשרים במוח, חיזקנו אותם, והוא הפך לאחד שיכול לנצח את העכבר הדומיננטי, אוקיי? אז הנה ככה קריקטורה קטנה מתוך עולם העכברים על האמונות שלנו על עצמנו, שהרבה פעמים משפיעות בצורה מאוד עמוקה על, על איך אנחנו מתפקדים בעולם ועל האמונה שלנו של מה אנחנו יכולים ומה אנחנו לא יכולים. אז אני רק רוצה לבדוק מה שלומכם. הכל בסדר? כן? מעולה. אז אם אנחנו מחברים את הכל ביחד, כן? ראינו שיש לנו בעצם מערכות סטרס מאוד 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 רציניות, יש לנו מוח שכל הזמן מנסה לעשות פרדיקציות ולנסות לנבא מה הולך לקרות ברגע הבא, אוקיי? אבל הוא בעצם מוגבל, העולם הרבה יותר מורכב מהיכולת של מוח אחד קטן לנבא באמת מה שקורה בעולם. יש הרבה רגעים של אי-ודאות, יש הרבה רגעים שאנחנו מדמיינים על סמך ניסיון קודם, את המציאות להיות משהו מסוים, והדבר הזה יכול לגרום לנו הרבה פעמים להעריך שאנחנו בסכנה, לחשוב שאנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, כן, ראינו את זה בקורונה, כן, מה קורה כשיש אי ודאות, מערכות הניבוי אומרות, אני לא יכול לנבא, אני לא יכול לנבא, אני לא מצליח, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע מה הולך לקרות, מפעילים את מערכות הסכנה, זה הסטרס, ואם אנחנו נכנסים לסטרס. מה עושה המיינדפולנס, התרגול מיינדפולנס, למשל זה שעשינו עכשיו, אוקיי? הוא בעצם מאפשר לנו רגע, כן, לקחת את המערכת ניבויים הזאת, ולהגיד לה, חכי שנייה, אוקיי? אנחנו בעצם עוצרים את האוטומט הזה, המנבא, ופשוט נשארים עם מה שקורה עכשיו. מה שקורה עכשיו, המוח אומר, את זה אני יודע, את זה אני יודע לנבא, אני יודע שעכשיו נכנס אוויר, אני יודע שעוד רגע יצא אוויר, אני יודע שעכשיו אני מרגיש את הגוף שלי, והגוף שלי גם ברגע הבא. אני בעצם לוקחת את המערכת הניבויים הזאת, היא נותנת לה רגע שקט, וגם מוציאה אותה מהאוטומט המנבא הזה, שהרבה פעמים לא הולך למקומות טובים, הרבה פעמים לוקח אותנו לכל מיני סיפורים, מפעיל את מערכות ההזדקה לשווא, ואנחנו בעצם יכולים בעצם לייצר איזשהו מרווח של הקלה. אוקיי? ובאמת, הרבה מאוד שנים חשבו שמיינדפולנס זה פשוט סוג של עוד שיטה להקלה, או עוד שיטה בשפה המקצועית של, של פסיכולוגיה וחקר המוח, עוד שיטה לבסס רגשות. אנחנו יודעים שאנחנו מפעילים את המערכת הפריפרונטלית, אנחנו בעצם יכולים להרגיע את המערכות הרגש, אז הנה, מיינדפולנס זה עוד דרך לבסס רגשות. ובאמת, האמת לא כל כך, ככה, מי שאהב מיינדפולנס, מי שהתעניין במיינדפולנס, אז ככה היה הולך לשם, ויש הרבה מאוד חוקרים שחוקרים רגשות, שחוקרים ויסות רגשות, שלא ממש התעניינו, אמרו, אוקיי, עוד אסטרטגיה, אנחנו מכירים די הרבה אסטרטגיות. באותה תקופה, גם היה איזה אמונה כזאת, שיש אסטרטגיות יותר, יש אסטרטגיות פחות טובות. מי שיודע עליו, מי שיש לו, מי שמפעיל בדרך, אסטרטגיות מסוימת, הוא יותר או אי יותר בריאים. בינתיים העולם של המחקר של פסיכולוגיה התפתח, והיום, אני אחזור רגע למצגת שלי, אז היום אנחנו יודעים שהסיפור הרבה יותר מורכב, ושבעצם
ככה, אם אנחנו מסתכלים רגע על, על בגדול, על סוגי האסטרטגיות שלנו להתמודד עם העולם, אז בגדול אפשר לחלק את סוגי האסטרטגיות שלנו לשתי קבוצות, כזאת של בעצם, אנחנו בעצם מתנתקים ממה שקורה, כן? אנחנו מסיחים את דעתנו, אנחנו סוגרים את הטלוויזיה, אנחנו לא רוצים לקרוא עיתונים, אנחנו סוגרים את הטלוויזיה, אנחנו מסתכלים מהצד השני, לא רוצים להסתכל, לא רוצים להתמודד, לא רוצים לפגוש כרגע את הדבר שמאוד מאוד מסתיר אותנו. אסטרטגיות שהן אסטרטגיות שכן מאפשרות לנו לפגוש את העולם, כן? ככה שאנחנו כן מוכנים להתקרב, למשל, אם פתאום אני שומעת אמבולנס עובר, אולי אני יכולה לחשוב לעצמי, אולי זאת, אולי יש שם בדיוק יולדת שהיא בדרך לבית חולים, כן? היא לא חייבת דווקא לחשוב על, על, על האופציה הכי גבוהה. והיום, בעולם של, של המחקר בפסיכולוגיה, כבר אנחנו יודעים שאין אסטרטגיה אחת שהיא טובה, אלא שהיכולת של אנשים לבחור מרגע לרגע את האסטרטגיה שהיא הכי מיטיבה והכי מתאימה לאותו סיטואציה, זה דווקא האינדיקציה או הבסיס לחוסן ובריאות נפשית. למה? כי לפעמים יש סיטואציות שהן כל כך מציפות והן כל כך קשות, שהרבה יותר נכון ובריא זה לקחת צעד אחורה, להסתכל לצד למקום אחר, להתנתק לרגע, להתארגן מחדש, כן, לפני שאני מתמודדת עם הסיטואציה. מנגד, אם אני רק מתנתקת ורק מתעלמת, אז אני לא פותרת את הבעיה. ולכן היכולת שלי להבין מתי עכשיו כדאי לי דווקא להתקרב לקושי, להתקרב לאתגר, בשביל שאני אוכל להתמודד, בשביל שאני אוכל לפתור, או לתת מענה, או לראות איך אני משנה את הסיטואציה, ומתי כרגע זה מציף מדי וקשה מדי, והדבר הנכון לעשות זה דווקא לקחת צעד אחורה, עד שאני אצליח לחזור חזרה בשביל להתמודד עם הסיטואציה. היום אנחנו יודעים שהדבר הזה, זה בעצם הבסיס של בריאות נפשית. והאמת היא שזה נורא מעניין, שכשחוזרים חזרה למקורות שמהם הגיע התרגול הבודהיסטי, התרגול המיינדפולנס, שזה בעצם התרגול, השורשים שלו בתרגול בודהיסטי, אחר כך התרגול הזה התגלגל למערב, לבש את הצורה של הידע המערבי של חקר המוח ופסיכולוגיה, כן, היום אנחנו לא צריכים לדבר את השפה הבודהיסטית בשביל להבין את תרגול המיינדפולנס, אבל לפעמים זה עוזר לנו לראות מאיפה הוא הגיע, בשביל לנסות להבין בעצם מה המטרה של המיינדפולנס, האם זה סתם אסטרטגיה לביסות רגשות, או שיש לה מטרה יותר עמוקה מזה. אז אני רוצה רגע להקריא לכם איזשהו טקסט מאוד מאוד קדום שהגיע מהבודהיזם, זה מתוך ספר של דוקטור קרן ארבל שתרגמה את הטקסטים הבסיסיים של הבודהיזם, ושם יש איזשהו טקסט שמדבר על איך אני עובדת עם כעס, אוקיי? קוראים לזה הדרשה על הכנעת הכעס, והנסיך הזה שהתעורר, כן, ששאלת עצמו איך מתמודדים עם הקשיים והסבל בעולם, והפתרונות שלו היו, כן, היה לו תשובה לזה, תשובה פסיכולוגית, שהמיינדפולנס היא חלק מהתשובה הזאת, והיום, בגלל שהוא התעורר, כן, אז המילה להתעוררות זה, זה שהתעורר, המילה זה הבודה, זה בודה, כן, הוא בעצם מלמד את, את התלמידים שלו, והוא אומר, איך מכניעים את הכעס? אז הוא אומר, יש כל מיני דרכים להכניע את הכעס כאשר הוא מתעורר, להכניעו לחלוטין. מה עם הדרכים? למשל, כאשר מתעורר בכם כעס על אדם מסוים, עליכם לפתח התכוונות אוהבת כלפיו. כך אפשר להכניע את הכעס כלפי אותו אדם. כאשר מתעורר בכם כעס על אדם מסוים, עליכם לפתח חמלה כלפיו. או אפשרות אחרת, עליכם לפתח איזון נפשי ביחס אליו. או, תקשיבו לזה, כאשר מתעורר בכם כעס על אדם מסוים, אל תפנו אליו את תודעתכם או את תשומת לבכם. אוקיי, הבודה מציע כאסטרטגיה, כאחד מהאופציות, להסתכל, להסיח את הדעת, אוקיי? כאשר מתעורר בכם כעס על אדם מסוים, עליכם להערב בעובדה שהוא תוצר של פעולותיו, כן? ככה להרהר בכל הגורמים והנסיבות שגרמו לבן אדם להתנהג ככה וכו'. הנה יש פה כמה אסטרטגיות
שבעצם מוצאות להתמודד עם כעס. זאת אומרת שבעצם התרגול הזה שאנחנו עושים, אולי הוא לא אסטרטגיה אחת, אלא יש בו, המטרה שלו היא עוד יותר עמוקה. ובאמת אנחנו במעבדה שלנו, הלכנו וניסינו לענות על השאלה הזאת. לקחנו איזושהי מטלה מאוד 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 מקובלת בעולם של הפסיכולוגיה, שבו נותנים לאנשים שתי אסטרטגיות. אסטרטגיה אחת, כמו שראיתם קודם בתמונה, הסחת הדעת, לחשוב על משהו אחר, הם רואים, בעצם מקבלים איזשהו גירוי מאוד מאוד לא נעים, והם צריכים להסיח את דעתם, או שהם צריכים דווקא להסתכל על זה, ולנסות ככה, לעשות מה שנקרא הערכה מחדש, לראות איך הם מתמודדים עם הגירוי הזה, וככה מבססים את הרגשות שלהם דווקא דרך זה שהם כן מתמודדים עם הגירוי. ובדקנו איך אנשים, לפני מיינדפולנס, לפני קורס מיינדפולנס, ואחרי 8 שבועות של קורס מיינדפולנס, איך הם מתמודדים בתוך המטלה הזאת. היא מטלה מאוד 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 מתוקפת, מוכרת, בדקו אותה בלי קשר למיינדפולנס, וגם מצאו, למשל, אצל קבעים, שככל שאנשים יכולים להבחין יותר טוב מתי להפעיל את האסטרטגיה הזאת ומתי להפעיל את האסטרטגיה הזאת, ככה לקבעים יש חוסן נפשי יותר, יותר גדול, שזה מתחבר למה שאמרתי לכם קודם, אוקיי? אז בעצם היינו רוצים, הדבר, התופעה שהיא נחשבת בריאה יותר, זה שאנשים יודעים להבחין מתי, מתי זה מצבים שכדאי להם להתקרב, ומתי זה מצבים שכדאי להם להתרחק. התמונות שמוצגות במטלה הזאת הן תמונות כולם שליליות, כולם לא נעימות, אבל יש כאלה שהן לא נעימות במידה, ויש כאלה שהן מאוד לא נעימות. אז אנחנו יכולים לצפות שמי שככה יודע להבחין לתמונות הפחות, הקצת לא נעימות, אולי יסכים להתקרב, כי אפשר להתמודד איתם, והתמונות המאוד לא נעימות דווקא יבחר להציח את הדעת, כדי לשמור על עצמו או על עצמה מלהיפגע. אוקיי? אז בואו נראה לכם סרטון שככה קצת, שפשוט מסכם את, את התוצאות שלנו. שנייה, רגע. עכשיו יש פה את העניין הזה שאני צריכה לשתף את ה... חווה, תגידי לי אם את שומעת. מה זה כל המיינדפולנס הזה שכולם מדברים עליו, ואיך הוא משפיע על הגוף והמוח שלנו ועל בריאות נפשית? מיינדפולנס זה שם כולל לקבוצה של תרגולים מוחיים שהמקור שלהם במסורת הבודיסטית, והמטרה שלהם לסייע לנו להתמודד עם האתגרים של החיים. במחקר שערכנו, בדקנו את ההשפעה של סדנת מיינדפולנס בת 8 שבועות. חילקנו את משתתפי הניסוי לשתי קבוצות, כאלה שעברו את הסדנה וכאלה שלא עברו אותה. כולם הגיעו למעבדה לפני הסדנה ואחרי הסדנה, וענו על שאלונים שבודקים רווחה נפשית. אנחנו לא רואים את ה... חיברנו אותם לגלאים שבודקים את העוררות הגופנית. מה? אתם לא רואים? אנחנו רק שומעים אותו. אוקיי. רגע. עכשיו אתם רואים את המצגת שלי? רואים את המצגת? אתם רואים את המצגת, אבל כשאת מפעילה את הסרטון הוא לא רץ באמת. הוא לא רץ. ואת הסאונד. אולי עדיף לשתף מסך. כן, שיתפתי מסך, אבל נראה לי שאני פשוט אריץ אותו מתוך היוטיוב, עד רק שנייה, אולי זה קשור לזה, אני לא יודעת. שנייה. תודה שאמרתם. נעבוד ככה. שלנו ועל בריאות. עכשיו אתם רואים את היוטיוב? כן? כן, עכשיו זה עובד, עכשיו זה עובד. יופי, תודה. מה זה כל המיינדפולנס הזה שכולם מדברים עליו, ואיך הוא משפיע על הגוף והמוח שלנו ועל בריאות נפשית?
מיינדפולנס זה שם כולל לקבוצה של תרגולים מוחיים שהמקור שלהם במסורת הבודהיסטית, והמטרה שלהם לסייע לנו להתמודד עם האתגרים של החיים. במחקר שערכנו, בדקנו את ההשפעה של סדנת מיינדפולנס בת 8 שבועות. חילקנו את משתתפי הניסוי לשתי קבוצות, כאלה שעברו את הסדנה וכאלה שלא עברו אותה. כולם הגיעו למעבדה לפני הסדנה ואחרי הסדנה וענו על שאלונים שבודקים רווחה נפשית. חיברנו אותם לגלאים שבודקים את העוררות הגופנית שלהם, למשל גלאים של קצב לב, כלומר EKG. אחר כך אימנו אותם על שתי אסטרטגיות לביסות רגשות. הראשונה, אסטרטגיית הערכה מחדש. באסטרטגיה הזאת הם התבקשו לנסות להתמודד עם סיטואציה שלילית בצורה שתאפשר להם לבסט את הרגשות. האסטרטגיה השנייה הייתה הסחה. כאן הם התבקשו לחשוב על משהו אחר ולהסיח את דעתם מהסיטואציה השלילית. במסגרת הניסוי שלנו, הראינו להם תמונות שמעוררות רגשות שליליים בעוצמות משתנות, וביקשנו מהם לבחור את האסטרטגיה הנכונה ביותר עבורם בכל פעם. מצאנו שרק אצל אלו שעברו את סדנת המיינדפולנס, השינויים בקצב הלב הצליחו לנבא איזו אסטרטגיה הם יבחרו. בנוסף מצאנו שככל שקצב הלב הבחין טוב יותר בין מצבים רגשיים שונים, כך אנשים דיווחו על רווחה נפשית גבוהה יותר. ממחקרים קודמים בתחום הפסיכולוגיה עולה שהיכולת של אדם לעבור מאסטרטגיה אחת לשנייה, בהתאם לסיטואציות המשתנות בחייו, היא המפתח לבריאות נפשית. בסדנת מיינדפולנס, אנשים מתאמנים על איך להפנות תשומת לב לחוויה הגופנית והמנטלית שלהם, והממצאים של המחקר מראים שסדנה כזאת יכולה להעצים את ההשפעה על קבלת החלטות רגשית ודרכי התמודדות בחיים. וזו כנראה אחת הסיבות שלתרגול מוחי כזה יש השפעות כל כך טובות על בריאות ורווחה נפשית של אנשים. אז הדבר הזה ככה, הממצאים האלה שראיתי לכם עכשיו, באמת מצאנו אותם בשני מחקרים, ואני חושבת שככה אנחנו מתחילים להבין שבאמת אחד מהדברים שהסיבה שמיינדפולנס יכול לעזור לנו ולהביא להקלה, זה בין השאר, כיוון שמשהו בכיוון בין הגוף למוח מתחדד בעקבות תרגול המיינדפולנס, שהוא תרגול שאנחנו, כמו שראיתם בהתחלה, מביאים הרבה תשומת לב לחוויה שמתרחשת בגוף. אנחנו יודעים היום שכיוון שהמוח הוא בעצם מכונת ניבויים, ומה הוא בעצם מנסה לנבא? הוא מנסה לנבא האם הגוף הזה יהיה בסדר גם ברגע הבא. זה התפקיד שלו. המוח, התפקיד שלו זה לא להיות עורך דין, או להיות רופאה, או להיות עשיר. התפקיד של המוח זה לגרום לגוף הזה לחיות. כל מה שקורה אחר כך זה הדרכים של המוח לנסות לעשות את זה. אבל לכן המוח שלנו בעצם כל הזמן בודק את המידע שמגיע מהגוף, ומשתמש בו בשביל להבין את העולם ולקבל החלטה מה אני צריך לעשות עכשיו. ולכן כשאנחנו מכווננים את תשומת הלב, את המידע שמגיע מהגוף אל המוח, דרך הבאת תשומת הלב לגוף ולחוויות הגופניות, אנחנו בעצם מכווננים את היכולה שלנו לבחור מרגע לרגע, להבין מרגע לרגע מה הדבר כן, הכי אדפטיבי והכי נכון לנו לעשות מבחינת המפגש שלנו עם העולם והחיים. אבל מה שראיתי לכם עכשיו, עדיין לא פותר לנו, לא גמר לנו לשאול את השאלה, כן? האם מיינדפולנס זה בסופו של דבר דרך לייצר הקלה, כן, והתמודדות ככה עם מה שקורה עכשיו, וזהו. האם ההקלה הזאת, גם אם זאת הקלה מאוד משמעותית, זאת המטרה? או שאולי זה האמצעי. ואם אנחנו רגע חושבים על זה, ואני רגע חוזרת למצגת שלי, אז אני רוצה רגע, לא, מה עשיתי? שנייה. פנית שלהם. הנה, אוקיי. אז בעצם אנחנו עשינו את התרגול מיינדפולנס, כן? הנה אנחנו עם העיניים העצומות, כולנו ביחד לפני
כמה זה היה, 40 דקות, יושבים ומתרגלים מיינדפולנס, בהווה, בכאן ועכשיו. אבל אם רגע אנחנו חושבים על זה, כן, כן, המיינדפולנס, התרגול קורה בהווה, אבל בעצם יש לנו עבר, והולך להיות לנו עתיד, כן? וכשאנחנו מתיישבים על הקרית, אנחנו מתיישבים עם כל העבר שלנו על הקרית, עם כל ההשקפות והאמונות והדעות והאוטומטים והניבויים, כן? שרכשנו עד אותו רגע. עם זה אנחנו מתיישבים על הקרית או על הכיסא בשביל לתרגל מיינדפולנס. אבל חוץ מההשקפות והאמונות שאולי הן ככה לא תמיד משרתות אותנו ולפעמים מבלבלות אותנו, אנחנו גם מתיישבים עם עוד סוג של השקפות או אמונות בסיס, שזה הערכים שלנו. זה בעצם המצפן הפנימי שלנו. כל אחד מאיתנו, יש איזשהו מצפן פנימי, איזשהו בסיס, כן, של אמונות בסיס, שהם הערכים שלנו, שהם מה שחשוב לנו, כן? מה שחשוב לנו כבני, בשביל החיים שלנו, ומה שחשוב לנו בשביל החברה או הקהילה שלנו, שאנחנו חלק ממנה. למשל, אנחנו רגע מתחברים למשפטים שלמדנו מכיתה א', כן, יש כזה משפטים שכולנו מכירים, נכון? ואהבת לך כמוך, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. אם אנחנו רגע עוצרים, אני מניחה שרובנו יכולים להסכים שאחד מהמשפטים האלה לפחות, כן, הוא, היה, היינו מסמים אותם בתור רשימת הערכים שלנו. בתוך, כחלק מהמצפן הפנימי שלנו. למשל, אם אני רגע אתכה, אבקשת מכם להרהר, נעשה איזה הרהור קצר, אולי מי שמוכנים ככה מספיק אמיצים, מספיק כנים, מוכנים אולי לשתף בצ'אט, כן, ככה, כשאני במיטבי, כל אחד ככה יכול לשאול את עצמה, כן, אז כשאני במיטבי, אלו ערכים אני מגלמת, ומה הערכים, כן, שהם נמצאים בבסיס של הנפש שלי, שהייתי, שכשאני במיטבי, אני יכולה לגלם אותם, והייתי רוצה לגלם אותם. עוד דרך לחשוב על זה, זה מה לא מאפשר לי להיות אדם שאני רוצה, מה מפריע לי, ואז להיזכר ככה בערכים האלה שלפעמים אנחנו לא מצליחים ליישם אותם בגלל שהחיים לפעמים משוגעים מדי. אז אולי ככה כמה אנשים מוכנים לשתף אותנו בהרהור המשותף הזה, כן, ככה. מה עם האמונות בסיס או ערכים שאתם מרגישים שהייתם, שהם בבסיס שלכם והייתם רוצים, וכשאתם במיטבכם אתם יכולים לגלם אותם. אז אומרים פה נדיבות חומרית ורעיונית, אז כל המקום הזה של נדיבות, כן, להיות אנשים נדיבים, אכפתיות אנושית, עזרה, סבלנות, אומרים פה, נתינה, חמלה, לנהוג באהבה לכל בני אדם, יחסים טובים הסובבים, הקשבה. אוקיי. כן, אז הנה דוגמאות נהדרות, כן? הודיה. כן, יש פה דוגמאות נהדרות לערכים שאנחנו, כשאנחנו מתיישבים על הכרית, לעשות מיינדפולנס, שמחה, אומרת ענת, כן? כשאנחנו אופטימיות, תודה רבה, יושר. כן. אז כשאנחנו מתיישבים על הכרית, אנחנו בעצם גם מתיישבים עם עם אמונות הבסיס שהם הערכים שלנו, שהם המצפן הפנימי שלנו. וזה משהו שחשוב לזכור. בוא ניקח איזושהי דוגמה רגע, אוקיי? למשל, בוא נדמיין, אני אקח דוגמה מהחיים שלי, כן? בתור אימא שהיא גם קרייריסטית, וגם רוצה להיות אימא טובה, אז אני יכולה לחשוב על איזושהי סיטואציה שבה אני קולטת באיזשהו שלב שאני הולכת לאחר לאסוף את הילדים שלי, אוקיי? אני צריכה מחכה בתחנת אוטובוס,
האוטובוס לא מגיע, ואני קולטת שאני הולכת לאחר לילדים שלי. אוקיי? מה יכול לקרות ברגע הזה? אז אפשרות אחת זה שאני אתחיל לעשות נשימות בשביל להירגע, אלא אני חצת נורא בסטרס, מזה שאני הולכת לאחר, חושבת הילדים שלי בוכים, כועסים, דואגים, אני חצת בסטרס מאוד מאוד גדול, ומשתמשת במיינדפולנס בשביל להרגיע את עצמי. אוקיי? זאת אפשרות אחת. אז אולי אני אצא מזה רגועה, אבל הילדים שלי, כן, את הבעיה שהילדים שלי לא פתרתי. אפשרות אחרת, זה שאני אתחיל להיכנס לאטרף, ולהפעיל את כל העולם, ולצעוק על, על אולי אנשים מסביב, ולהתעצבן על הנהג, ולחפש ככה, לצעוק על בעלי, למה אתה לא יותר שם, אתה חייבת שם מהעבודה, ולהגיד איתו שהוא לא... שהוא לא משתף איתי פעולה ולנסות לפתור את הבעיה. אז יכול להיות שאני אפתור את הבעיה, יכול להיות שאני אמצא בסוף מישהו שיקח את הילדים שלי, אבל על הדרך אני נמצאת במצוקה מאוד מאוד גדולה, רגשית, אני עצבנית, אני ככה רבתי עם כל העולם. אפשרות שלישית זה שאני אשתמש במיינדפולנס בשביל להביא את עצמי לאיזשהו מצב של רגיעה שמאפשר לי רגע לעצור, כן, ולשקול את האפשרויות שיכולות להיות, לנסות למצוא את הפתרון האופטימלי, שמצד אחד אני אפתור את הבעיה של הילדים, ומצד שני אני אהיה הבן אדם שאני רוצה להיות, ואני לא אריב עם אנשים וצעק עליהם, כן, ואולי לא אכבד אותם, זאת אומרת, למצוא איזשהו דרך אמצע, שמאפשרת לי גם להתמודד עם הבעיה שנוצרה עם האתגר, אבל להישאר מחוברת לאדם שאני רוצה להיות, אוקיי? וזה בעצם אולי מרמז לנו בעצם לאן אנחנו יכולים ללכת עם התרגול הזה. כי כשאנחנו מתיישבים על הכרית, אנחנו יכולים להיזכר שאנחנו בעצם מתיישבים בתוך קונטקסט, והקונטקסט הזה הוא בעצם כל מערכת הערכים שלנו, של מי שאנחנו רוצים להיות, ואנחנו רואים פה רשימה מאוד יפה, כן, של איכויות וערכים של של אנשים ונשים שרוצים להיות אנשים מיטיבים וטובים לעצמם ולסביבתם, לא רק לעצמם, אלא גם לסביבתם. רוב האנשים הם כאלה, לא כולם, אולי לא לכולם יש את הערכים האלה, אבל לרובנו יש את הערכים האלה. וכאשר אנחנו בעצם יכולים, כן, אנחנו להביא להקלה עם המיינדפולנס, ההקלה זה לא המטרה, ההקלה זה האמצעי שלנו להיות מסוגלים לפתוח את המרחב שמאפשר לנו ריכוז ובהירות מחשבתית, והיכולת שלנו רגע, כן, לשקול ולבחור, פעם באופן מודע, במחקר שלנו זה היה באופן לא מודע, אני לא שאלו את האנשים אם במודע בחרו ככה או ככה, אבל פעם לבחור באופן מודע, מהי התגובה, או האי-תגובה, כן? לפעמים לא להגיד את הדבר הכי נכון, הכי מיטבית שתאפשר לי בעצם לחיות ולפעול בהלימה, כן? לערכים שלי ולאדם שאני בעצם רוצה להיות. ואני חושבת שהדבר הזה הוא איזושהי חוליה שכאילו נראית מובנת מאליה, אבל... אבל היא לא תמיד מובנת מאליה. הרבה פעמים אנשים מתרגלים מיינדפולנס, והם לא יושבים ומתחברים בעצם למה שחשוב לי, ומוצאים את עצמם, אולי יכולים להגיע לאיזושהי הקלה רגעית, כאשר הם מתרגלים, אבל ברוב הזמן בחיים אנחנו בעצם פועלים על אוטומט, נמצאים ככה באיזה לופים כאלה, ולא מצליחים לעשות הפנייה, כן, את הפנייה הזאת לכיוון האדם שאני רוצה להיות, לכיוון מה שחשוב לי. כי יש כל מיני דברים שחוסמים, וכל מיני דברים שמפריעים. החיים הרבה פעמים חוסמים לנו את האפשרות להגיע למה שחשוב לנו. והיכולת שלנו, כן, לפתח את ההכלה הזאת, על מנת שנוכל לייצר את המרחב, כדי לפעול מתוך הערכים, ומתוך האדם שאנחנו רוצים להיות, ולהתקרב למה שחשוב לנו במקום להתרחק, זה בעצם המטרה של התרגול הזה.
אני חושבת, ברמה יותר עמוקה. כן, אני, ככה, אתם ראיתם שקפצתי שקף, זה פשוט, יש פה איזשהו מאמר באנגלית שאני עכשיו כותבת אותו, אני ככה מראה לכם את הכותרות בעברית. יש ממש ככה היום הבנה שאם מבינים מיינדפולנס מהנקודת מבט הזאת, מבינים שמיינדפולנס זה לא רק אמצעי להקלה, אלא אמצעי לפעולה, מאפשר לבני אדם לפעול ממקום שבאנגלית יש מילה מאוד יפה נקראת agency. אפשר להגיד, בעברית צריך כמה מילים בשביל להגיד את זה, יש בעברית מילה שנקראת סוכנותיות, אבל אני לא חושבת שהיא מאוד מוצלחת, אבל לפעול ממקום אוטונומי ואחראי במצבים של דחיפות ואתגר, כי אם תחשבו על זה, בעצם מה המיינדפולנס מאפשר לנו? אנחנו עוצרים ומביאים תשומת לב, זה קודם כל מאפשר לנו לתפוס, כן, להבין את הסיטואציה, לאסוף, סליחה, את המידע שאנחנו צריכים בצורה אחראית. אנחנו יודעים שאיפה שהקשב שלנו נמצא, שם נמצא המידע. ואם הקשב שלנו לא נע בצורה אחראית על פני כל הרחבי המציאות, אנחנו מפספסים הרבה מאוד מידע. כשאנחנו יכולים לעצור, ומתוך המקום, המרחב הזה של ההקלה, להתחיל לאסוף מידע בצורה אחראית, למשל, גם מידע שהוא לא נעים, גם מידע שהוא מאתגר, גם מידע שלא בא לנו להתקרב למקור, אבל אנחנו מסוגלים, כי אנחנו נמצאים עכשיו במצב שאנחנו מרגישים שאנחנו יכולים להתמודד, זאת ההקלה, אז אנחנו יכולים להתחיל לאסוף ולאבד מידע בצורה אחראית, אנחנו יכולים לייצר בהירות מהמידע הזה, לקבל החלטות, ומתוך המקום הזה להבין בצורה יותר ברורה מה הדרך המיטיבה לפעול בעולם עבורנו ועבור אחרים ויחד עם אחרים. אני חושבת שהיום, בעולם של היום, במקום שבו אנחנו נמצאים, גם החברה הישראלית, אבל גם כל העולם עכשיו, נדנד בתוך כאוס די גדול, עם הרבה מאוד אתגרים, כן? המיינדפולנס הוא לא עוד כלי להקלה, אלא הוא אולי האימון המוחי הזה, שמאפשר לנו לטפח את היכולת שלנו ברמה עמוקה לפעול בעולם הזה בצורה שהיא באמת מיטיבה לנו ולאחרים, מתוך ערכים שלוקחים בחשבון גם את ה-well-being שלנו, אבל גם את ה-well-being של הסביבה, כן? ובאמת פועלים בצורה אחראית ומתחשבת במצבים של דחיפות ואתגר שאנחנו שעומדים לפתחנו בעידן זה. וכן, זה ככה, חזרנו לציור הזה, המיינדפולנס הוא מה שמאפשר לנו לפנות לפנייה הזאת, שאנחנו כל כך הרבה פעמים מפספסים. ולכן ההצעה היא זה שהגיע הזמן בשיח שלנו, כשאנחנו מתרגלים או כשאנחנו מלמדים אחרים, ואנחנו רואים את השינוי פרדיגמה הזה גם השיח המדעי מתחיל להתרחש, לעבור ממיינדפולנס אז רליף, כן, מיינדפולנס רק לשם ההקלה, אל השיח של מיינדפולנס כמעורבות, כמפגש מיטיב, שמאפשר לנו באמת לפגוש את החיים מרגע לרגע בצורה מיטיבה. ואם אני חוזרת חזרה למטרות שבגללם אנחנו הקמנו את מכון מודע, אז אני חושבת שאולי עכשיו יותר ברור לכם למה ככה בחרתי את הנושא הזה, ככה פה ערב ראש השנה, בעידן, בתקופה הזאת שאנחנו חיים בה, כי אני באמת מאמינה שאם נצליח כולנו, יש פה אנשים שמלמדים אחרים, אנשים שבאמת גם מתרגלים בעצמם, באמת לעשות את השיפט הזה, את השינוי פרדיגמה הזה, רק לתרגל מיינדפולנס בשביל הקלה זמנית, לתרגל מיינדפולנס בשביל באמת להיות אנשים יותר תורמים, כן, לעצמנו ולסביבה שלנו, אז באמת מיינדפולנס יכול להפוך לכלי לשינוי חברתי, שבגלל זה הקמנו את מכון מודע. אז ככה בקצרה, הקצרה, אז זה מה שהיה, זה מה שאני רציתי ככה להציע היום.
ואנחנו נעצור ונקבל איזה זמן לשאלות, אם תרצו. אז בואו רגע ככה נראה את השאלות שמופיעות פה בצ'אט, ואחר כך גם אני מוכנה בשמחה גם לענות לשאלות אחרות. אז כאן עדנה כוחמן באמת מזכירה לנו שיש לנו באמת שיטת טיפול שנקראת ACT, Acceptance Commitment Therapy, טיפול קבלה ומחויבות, שבאמת מבוסס מאוד על הרעיונות האלה, גם הם ככה, המקורות שלהם זה בעצם הבנה יותר מעמיקה של התרגול של המיינדפולנס, ובאמת הבנה מה קורה כשאנחנו נזכרים שהערכים הם אלה שצריכים להיות המצפן שלנו לפעולה, ולא התנאים הרנדומליים שככה נופלים עלינו מרגע לרגע וגורמים לנו כן, לפעול באוטומט. אז באמת זאת גישה שהיא נעשית יותר ויותר מקובלת ויותר ויותר מעריכים כמה שהיא חזקה ועוצמתית. יש שאלה איך התרגול מאפשר בהירות, כן? אנחנו נוכחים ברגע דרך הגוף, אז אני חושבת שבאמת כשאנחנו מתרגלים במיינדפולנס, שואלים פה איך אפשר להגיע לבהירות, אז כשאנחנו מתיישבים במיינדפולנס, ומתחילים לתרגל, כמו שאמרתי, אנחנו לא רק נמצאים עם הנשימה, זה התחלת התרגול. מי ששמע הרצאה שלי על מפת המיינדפולנס, שאנחנו מחלקים שם את העולם המיינדפולנס לארבע קבוצות משפחות תרגול, M1, M2, M3, M4, אז התחלה של להביא תשומת לב הנשימה זה מה שאנחנו נקרא לו M1. אבל בהמשך, אנחנו גם נלך ונרצה לשים לב למשל למה שאנחנו קוראים לו הערוכים התודעתיים. כן, לשים לב שכרגע יש פה כעס, כן, יש מצב תודעתי של כעס, של דאגה, של חשש, של קנאה, של שיפוטיות, של אשמה או של האשמה, ביקורת, פחד, עייפות, הורדת מסך, כן? והדברים האלה, המצבים התודעתיים האלה, הם בעצם כמו סוג של מסכים כאלה שלא, שנמצאים בינינו לבין העולם. כשאנחנו יכולים לראות אותם ולא להתעסק איתם, לתת להם להיות, אבל לראות מבעדם, אז הרבה פעמים אנחנו יכולים לשים לב, למשל, שהבנה שאנחנו כועסים עליו, הוא גם סובל וגם ככה אולי הוא מוטרד, ואולי בגלל זה ההתנהגות שלו הייתה התנהגות לא מתחשבת, כן? אז זה הבהירות, הבהירות מתאפשרת לנו כשאנחנו יכולים לראות מעבר למצבים תודעתיים זמניים, כן? ואז לשאול את עצמנו מה באמת, כן, הדבר החשוב שאנחנו רוצים לשים לב אליו בעולם. אז אני מקווה, נראית שזה ענה לך. דליה שואלת, האם זה לא בודהיזם בעצם? אני רוצה להגיד, דליה, שאנחנו לא צריכים את הבודהיזם, כן, היום לשמחתנו הרבה, מי שרוצה ככה ללכת לבודהיזם, זה נהדר, אבל אנחנו, רוב האנשים שחיים מעט ישראל לפחות, בדרך כלל פחות התעניינו בבודהיזם, ואני רוצה להציע שהיום, איפה שאנחנו מבינים את המוח ואת הפסיכולוגיה, אנחנו יכולים להגיד את האמירה הזאת גם בלי להתבסס על טענות שנאמרות בבודהיזם, שכבודם במקומו מונח, הן כמובן נותנות הרבה השראה, וגורמות לנו לחשוב, האם אנחנו יכולים באמת לבסס את הטענות האלה, אבל היום כשאנחנו יכולים לבסס אותן, לא צריכים ללכת עד לבודהיזם, זה ככה בחירה. אוקיי, אז שאלו אותי מה מספר העמוד שקראתי, זה 202. דורית, שיטת הטיפול שציינתי, זה ACT, Acceptance Commitment Therapy. אוקיי, אז אני רואה שאין עוד שאלות, או לפחות לא שאלות לצ'אט. אם יש עוד שאלות שרוצים לשאול, אז אני מזמינה פשוט לעשות unmute ולשאול. ולכל האחרים אני רוצה לאחל שנה טובה. ובאמת אני ככה שנה טובה והרבה שבאמת נוכל לראות את החברה שלנו מאחה מחדש את כל הכאבים ואת הקשיים
אנחנו מצידנו במכון מודע באמת ככה ממשיכים את העשייה החברתית להביא את המיינדפולנס לכל קצוות החברה הישראלית. אני שמחה לספר למשל שקורס ה-MBSR הראשון בערבית נפתח אתמול בחיפה, בזכות הכשרת מורים שלנו ומדריכה נהדרת מונה. לפני כמה שבועות היה קורס לחברה האתיופית על ידי שתי עובדות סוציאליות ממוצא אתיופי, וכן הלאה, ככה, לאט לאט, המיינדפולנס, אני מקווה לך יגיע לכל קצוות החברה, ואולי מתוך היכולת של אנשים, כן, לפעול באמת מאותו משפט, ואהבת רעך כמוך, אנחנו נוכל אולי למצוא את המקומות של הדיאלוג והיכולת לאחות מחדש. תודה רבה רבה על ההגעה שלכם, ושיהיה לנו שנה טובה. תודה רבה לך. תודה.